שניצל פרודקשנס. שלום לכולם וברוכים הבאים לשניצל פרודקשנס, נמצא אתכם פה דניס ויורה. עכשיו הפרק פה יהיה על איסטר אג שיורה ראה ביוטיוב והחליט שנעשה גם. כן. והוא לא מוכן להגיד לי על מה האיסטר אג, כי הוא בעצמו צריך הוא לא עומד לגלות. זה כמו ספוילר כזה, מגניב, אבל חבל שאתם תדעו. אבל אם אתם רוצים, נסתכלו, יש כאילו מדרכים ביוטיוב שיראו לכם איך עושים את זה. זה איסטר אג, זה לא משהו כאילו קשור כל כך למשחק. כן. אז יאללה, שנכנס? יאללה, אחרי. Oh my god. וואו. אוקיי. Oh fuck, אני לא מעופף. אני הולך למות. אני מעטתי. וואו, אני אכפת לי. אומי גאד, תגלו את זה. ענת בן סונה, אני צוחק על איזה שמעטתי. או פאקן, חסוקים הפני סונות. ואני מעטתי גם. פאק. לוח את הקרן דוק, אני אכפת לי. אפיק פאק. ידע פוק, מה אתה צוחק? מזיין אותך בשפיות. רגע. מה? שער פה, אני לוקח את זה שלי. כי אתה ברברי, פאק. פאק. וואו. חכה. אל תזוז, אני מניאק. אתה מגרה אותי. חכה. פאק, פשוט ספוני בא. Not my fault. I'm weaker. Using strength. Whoa, come kick him. Oh fuck, I took the strizum on the shoe. Oh fuck. Arrrr, join party, yada yada. Wow, you're spooking music. Wow, what? Fuck, I'm glad that I was spawning. This is a terrible shit. No, I'm spawning the hat, Karen. בסדר. אוקיי, אז בכלל המצרכים שצריך זה אבלק משום, גיברינג והספר הזה ועוד משהו, אני לא טועה משהו של יורה ובזבר 200,000 בשביל לעשות את זה. כן, 100,000 בשביל ה... כאילו, כמו מין מרכיב כזה ו-50,000 בשביל השרזית. בטח אני מסתן על זה. אז זה רצה, יש לך פה דוגונים רוצים אחריך שיכולים לענוס אותך. איי איי איי. וואו, יש שיקויים, אני לא מוכן לגמרי. העננים מוצאים כאילו דברים. אה, סוס. פאק פרחים עוד פעם. חבל שהם לא מוצאים, דברי הלגל. פאק. חכה, בוא נחקור את המקום פה. כן, דפוק, אני לא... בוא. אני לא עוצם פה עד שאני רואה פה הכל. איזה מזל שאני לך מתחיל את זה. אני חושב שאני בדל. אני מביא אותם אליי. חשבתי שאתה צריך לעבור. סתכל. תשמע, גם אני פה באמצע זיוני בתחת. איך לא דופקים בתחת? ברח, ברח, זיינו אותי. וואו, איזה טריקי. זה ענן מזדהן, צוחק עליי בזמן שאני... בוא תעשה כולם. ולבט זה אתה מבין, אני הרגתי את הגולד המיניבוס שרדף אחרינו אחריי יותר נכון. אני בא הורג כדי להרים, כאילו חשבתי שזה כאילו החיים שלו. אני בא מרים, פום, פתאום זה מתפוצץ לי מול הפנים. אני מקווה שזה היה שובט את כל ההשקעה שעשינו. לא, זה לא, אתה עדיין חייב לי 150,000.
טוב, נו. תמיד אפשר להשיג עוד. אני אפרח עם סטיינג. בטח היה להם שעמם. עוד, אני אפילו עליתי רמה. שוב, נו. העננים המרח בעל צוחקים עלינו כזה בזמן שהוא נשים אותנו פרחים וסוסי פונים. בוא נראה לך מפה נראית, תסתכל לך מפה נראית, תלך לצלם לדם? כן כן, אני רואה טוב טוב, הוא פרזן ואתה רואה עכשיו פה איזה בובה של ברבי מחייכת עליך פתאום מתחיל עם איזה לדמם כזה מהעיניים כמו צ'אקי כן צ'אקי זה מין בובה כזאת שרוצחת אנשים סננים מסדם שומעים אותי מדבר חלש זה בגלל שעכשיו שלוש לפנות בוקר מישהו לא שם לב לא יהיה קצת כל כך לא יהיה נעים כמו זה בלב בלב לעצמם את המחשפה שם לעצמם את המחשפה שימה של הפרחים האלה נומדים רק נמשכת ונמשכת רגע, שבע, אפשר לעשות את זה עוד פעם כאילו? נראה לי אם כן, אני שיכולה כאילו צריך רק את השרביט בשביל לפתוח את המקום הזה אז כאילו לפתוח כמה שבא לך? כן סוס אז אם בא לכם להצטרף למסע המוצא שלנו אני אשאיר את הפאקט הזה שלי ושל יורי כבר רואים את הבוטל טאגז גם ככה כבר רואים את הבוטל טאגז כאילו הזה שלנו למה אני רואה את זה בסמוט זה מסע ותוסיף אותה טוב תודה שהייתם פה קראו לי דניס ויורי יאללה תעשו קומנט, לייק וסאבסקרייב מה נהם, רק מרקדים פה